מריכוז, לא יודעת מה רציתי להגיד לכם, זהו, מתאוששים, אני יודעת שאתם מתגעגעים, גם אני ממש מתגעגעת אליכם, אני באמת בקושי על שעות שינה, ואנחנו מפה יוצאים לשבת חתן. תמונה בטח. איזו שאלה, בוא אלוף, ואתה גם תיכנס בתמונה שלנו. כל החיים שלי התימני. אלוף, עולם, רגע, רמזור בתל אביב, הוא קצר, זריז, אני מתחנן. אז כל האוטו קצר, סלמון איתנו, בורקסים, עניינים, אנחנו עוד מתאוששים. אלוף, מתאוששים? אלוף, ביי, שבת שלום. ויהיה בסדר. מריכוז, לא יודעת מה רציתי להגיד לכם, זהו, זה רק מראה כמה אין לי מושג, אני אפילו תרגילים פשוטים, 150, לא מצליחה לחשב, זה כנראה נפילת מתח של כל החצי שנה האחרונה, באמת עבדתי כל כך קשה, יחד עם המפיקות המדהימות שלי, יחד עם הסוכנת שלי, אברהם היה מוזמן, אז אברהם לא יכול להגיד שעבד קשה, אבל באמת עשיתי הכל כדי שהכל יהיה מהמם, ואני הכי שמחה שהכל היה מהמם ומושלם, וזהו, עכשיו יש לנו את השבת חתן, זה החותמת האחרונה, ומפה סיימנו, אני חוזרת אליכם בכל הכוח, יש לנו מלא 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 שיתופי פעולה חדשים, מהממים, שמרתי לכם הפתעות מדהימות לחגים, וגם לעצמי, אתם שואלים אותי מלא מלא שאלות על השיער, על האיפור, על הדברים, המלצות, עניינים, אנחנו נעשה שאלות תשובות מסודר, ואני כמובן אענה לכם על הכל, אז תודה על כל אהבה, אני רואה את ההודעות שלכם, אני מתמוגגת, אני מבטיחה לחזור לכולם, נשיקות, שבת שלום.